ברוכים הבאים חברים, אני תמיר מור מחברת ארבל יזמות והשקעות. היום אנחנו בקריית ביאליק. אני רוצה להציג לכם את פרויקט ביאליק על הפארק, פרויקט שמדברים עליו רבות במעגלי ההשקעה. ברגע זה, זהו הפרויקט החם ביותר בצפון הארץ, עם ביקושים גבוהים במיוחד. השכונה תשתרע על שטח של כ-950 דונם, ותכלול מעל 5,000 יחידות דיור בבנייה רוויה, עם בניינים בגבהים של 8 עד 22 קומות. משקיעים רבים חוקרים את הפרויקט הזה ורוצים להשתתף בהזדמנות המבטיחה הזו. אז מה הופך את הפרויקט הזה לכל כך אטרקטיבי עבור המשקיעים? דבר ראשון, הקריה עצמה. קריית ביאליק משלבת יתרונות רבים של עיר מודרנית. נגישות, תשתיות מתקדמות, סביבה ירוקה ואיכותית, מערכת חינוך מתקדמת ואווירה קהילתית נעימה. השילוב בין כל אלה הפך את העיר למוקד משיכה למשפחות ומשקיעים כאחד. דבר שני, המיקום. ביאליק על הפארק ממוקם בצמתי תחבורה מרכזיים עם גישה נוחה לכל היעדים. כביש 6 שמגיע לצומת סומך 5 דקות מפה מזרחה. ממש פה מאחוריי כביש 22, כביש עוקף קריות, עם גישה מהירה צפונה לעכו ונהריה או דרומה לחיפה ומנהרות הכרמל. אנחנו 10 דקות הליכה מהקריון, הקניון הגדול והאיכותי של הקריות. 10 דקות מפה אנחנו בים או בשדה התעופה של חיפה. בנוסף, הפרויקט נמצא ממש ליד גבעת הרקפות היוקרתית, הידועה באיכות החיים הגבוהה שלה. שורה תחתונה, מיקום מושלם. דבר שלישי ולא פחות חשוב, הפרויקט מאוד מתקדם בהליכי התכנון, אך הקרקע עדיין לא זמינה לבנייה. וזה מה שעושה את ההשקעה רווחית במיוחד. משקיעים בקרקע שהערך שלה יכול רק לעלות. זו ההזדמנות להשקיע ולקבל תמורה אדירה על ההשקעה. דווקא כאן תמונות ההזדמנויות הגדולות ביותר להשקעות רווחיות במיוחד. חברים, יש לי עוד הרבה מה לומר על ההשקעה בביאליק, על המצב הסטטוטורי של המתחם, על הרווחים הצפויים והתשואות. באתר שלנו, ארבל יזמות והשקעות, תוכלו למצוא מידע מעשי רב, מסמכים, תסריטים של התוכנית, נתונים, עסקאות זמינות. וכמובן, ליצור איתנו קשר כדי לשוחח על אפשרויות ההשקעה שלכם. תודה רבה ויום נעים.